Здравствуйте, тихо. Сейчас будет мужа приглашать. Тихо, мне надо снять. А куда его будут приглашать? Ну, слушайте. А, он будет выступать, да? Я уже сама его потеряла где-то здесь. תודה רבה לתזמורת קול ברמה, תזמורת משלנו, תושבי קצרין והגולן, תוצרת קצרין והגולן. תודה רבה. לפני ההקפה השנייה אנחנו מתכבדים להזמין את רב העיר מורנו הרב יוסף לוי שליטה לדברי תורה וברכה. בבקשה כבוד הרב. בן פורת יוסף, בן פורת אליעין. אתם ניצבים היום כולכם, אשריכם, אשריכם, כל איש ישראל. ברשות ראש בירת הגולן מר דימי אפרצב, ברשות כל הרבנים, ברשות הקהל הקדוש, וברשות כל הטף, שהם העיקר והם המסד של עם ישראל.